טוב, ערב טוב לכולם. אני רוצה לספר לכם, אני קראתי לזה דרכו של ספר. הרעיון הראשוני היה רצון להוציא מהדורה נוספת של שקד לנצח. חיפשתי עותק בכדי שנוכל להעניק מתנה לבן מחזור שלי שמלאו לו 60, והמשפחה שלו עשה לו מסיבת הפתעה. את העותק האחרון שהיה לשלומו הוא הסכים לתת לאחר שהופעל עליו לחץ פיזי מתון, ואחרי שהוא נשבע שנשאר לו ספר אחרון לעצמו. בדיעבד, אחרי כמה שנים התברר לי שהוא לא כל כך אמר את האמת, זאת אומרת, לא הפעלנו עליו מספיק לחץ, אבל ספר קיבלנו. כולם יודעים שדני פרל ואני חברים טובים, ושכל הרעיונות המטורפים בכלל, ואלה שקוראים לחיילי גבעתי בפרט, נרקחים במוחנו הקודח, אז חשבנו שזה הזמן להוציא מהדורה נוספת של שקד לנצח. פנינו לשלומו עם הרעיון, ולאחר שהוא קיבל את מצחו, אמר לנו שהוא צריך לחשוב על זה. לאחר מכן שוב נפגשנו, שוחחנו, ושלומו אמר בהסתייגות מסוימת, שאולי באמת כדאי להכין מהדורה נוספת, אבל אם כבר עושים, אז הוא רוצה לעשות מהדורה מורחבת, ולהוסיף בה את כל התמונות של המחזורים. מיד הבנו שתהיה בו עבודה רבה של תחקיר ואיסוף חומרים, וסיכמנו שהולכים על זה במלוא הכוח. שלמה החל בתחקיר ואיסוף החומרים בדצמבר 2014. נמצאה אצל מרגלית הרשימה של כל המשרתים ביחידה. נמצאו תמונות מחזור שהצטברו, והצטברו חומרים נוספים. כבר בתחילת התהליך נפגש שלמה עם הרבה חברים, ההתלהבות והעיינות שלהם הביאו אותו למסקנה שהוא צריך להוציא מהדורה נוספת של שקד לנצח, שהוא לא צריך להוציא מהדורה נוספת של שקד לנצח, אלא להוציא ספר אחר. שוב נפגשנו, אני מזכיר לכם, בשנת 2014, תחילת 15, וכששלמה העלה את הרעיון, כמובן שהתלהבנו, שמחנו, ותמכנו בו להמשיך בדרך החדשה. התחקיר נמשך, החומרים הצטברו, עמיחי שתיל התחיל לסייע להוצאה לאור במלאכת העריכה, ובניצוחו של ולדמן, הספר שדרג ושינה את מתכונתו פעמים רבות, הן מבחינת תוספת תכנים ומבנה הפרקים, והן מבחינת צורתו והפיכתו לאירוע. היום, לאחר 40 חודשי עבודה, בהם השקעו אלפי שעות תחקיר ומעל 100 מפגשים, ואלפי קילומטרים של נסיעות, הגענו לרגע המאושר שבו שלמה ולדמן משיק את ספרו השישי. אנחנו חבריו זוכים לאחוז באלבום שסורק ומסכם את ההיסטוריה של היחידה, מה תרומתה הייחודית לביטחון המדינה ומהי רוח שקד. בספר מונצחים חברינו הנופלים, רשומים כל שמות האנשים ששירתו ביחידה מהקמתה ועד פיזורה, ועוד דברים נוספים. לאורך כל הדרך היו מספר אנשים שליוו את שלמה מקרוב, אבל אני מוצא לנכון להודות לכל החברים מהיחידה, וגם מחוץ עליו, על שיתוף הפעולה, על התרומות, הסיוע והתמיכה שהענקתם לשלמה במהלך כל שנות כתיבת הספר. תודה למשפחת ולדמן, ובעיקר לרעייתו מרי, שהצליחה להכין... שהצליחה להכיל את ההשקעה הגדולה שהייתה כרוכה בהרמת הפרויקט. ותודה מיוחדת וענקית לשלמה ולדמן, שלקח רעיון פעוט ועם יוזמה אישית והשקעה אדירה למען היחידה ואנשיה, הביא לנו יצירת מופת. תודה לנימי. אבקש מפאצי, עמד שיחם, מפקד שקד, להגיע ולשאת רבה. ברשותכם, אחלק את דברי לשתיים. ראשית, ללוחמים, משום מה, ובצדק רב, רוב אזרחי ישראל מוכירים את
יחידת 101, שבפעולות התגמול הפיחו רוח בצה"ל, מעטים מכירים את סיירת שקד, למרות שזו היחידה שהעמידה לצה"ל אלטרנטיבה לפעולות התגמול שגבו דם רב. לא רק בהכנה, דרכים, שיטות מרדף, שיטות טשטוש, אלא שלימים הפכה היחידה ליחידת הנשואים, או היחידה שקלטה כל אמצעי חדש בחיל היבשה, והפכה אותו לגורם מבצעי. מי שכח, נזכיר את המערבלים, הדגנים, את אמצעי המשחית האלה שבאו עם אלי מלמד. לימים, כמובן, זכינו לגבש ולממש את תורת הצליחה, שבגינה שלח צה"ל את תעלת הסואץ במלחמת יום הכיפור. זאת סיירת שקד, אין לה אנשים, כל אחד בדורו חשב על משהו, המציא משהו. וכל זה משום רוח היחידה שבבסיסה הייתה הכרה בערך האדם. כולם מתגדרים בכך שהנפש היא כאילו משלימה את עוצמת השריון, אבל לדידי נפש זה חופש פעולה, מחשבה לאנשים, לקבל החלטות, להיות סקרן ולמצוא פתרונות, וחשוב מכל לדעת שאתה לא יודע. החלק השני הוא מוקדש לך, שלמה, איפה אתה? שלמה, אני רוצה שתדע שכולנו הרי... הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד נפרדו מהחיילים לפני הקרב. בשעה 3 שכינו הכוחות לנוע לעבר התעלה. עם רדת החשיכה החלה הפצצה כבדה של מטוסי חיל האוויר בצד המצרי של הכביש. תוך חצי שעה הלכו מטוסי חיל האוויר כארבעים פחת הפצצה וקדשה... כולנו הרי... כולנו בני אנוש, הולכים מיותר ופחות, אבל מה שמבדיל בין בני האדם ואותם אנשים שמותירים סימני דרך, זה אומנים, ציירים, מוזיקאים, פילוסופים, ממציאים וגם סופרים. ואתה זכית, אני חושב שיצא לי להיות בשלושה ספרים שהשקת. אחד, בעקבות התוואי ההריגה של סבי, זיכרונו לברכה, במלחמת העולם השנייה, שכנראה צעד יחד עם אביך במסע הזה, ושני ספרי שקט, ואני תופך לעצמי על השכם, אבל בעיקר לך, שזכית לכתוב וכאמור להותיר סימני דרך, אבל הזכייה שלך היא כפולה. היא כפולה משום שלא רק הנחת לעצמך ציון דרך, אלא הותרת לכל הקהל הגדול הזה, ומן הסתם עוד רבים אחרים, את סימני הדרך של ימי בחרותם בשירותם בסיירת שקד. תבורך ובהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. אורחים נכבדים, משפחות שכולות, מפקדים ולוחמים מהעבר, שלמה ולדמן ומשפחתו היקרה. יום חג היום לסיירת שקד. עוד אלבום מפרי איתך יצא לאור וימשיך להיות הלפיד הבוער להעברת המורשת ועלילות סיירת שקד לדורותיה לדורות הבאים. כל הכבוד לך על המסירות, העקשנות, השנים הרבות שהשקעת בתחקירים וברעיונות ביום ובלילה לכל אורך מדינת ישראל. החתירה למגע, עליך המציאו את המושג
החפירה למגע. עד שלא היית מרוצה, לא חדלת לחפור לטובת המטרה המקודשת, והצלחת. הצלחת בגדול. מגד שקד בגבעתי לשעבר, סעל דדו בר קליפה, היום אלוף משנה מח"ט גבעתי בהווה, כתב בספר שהוציא לגדוד שקד בגבעתי, ציטוט. חבר'ה, מפריע שם בסוף, בואו תכבדו את האירוע. מסיירת שקד המיתולוגית הוקם גדוד שקד, גדוד מפואר שמוביל את חטיבת גבעתי כולה בדרך של מצוינות, ראות וחתירה למגע. הגדוד זכה בפרס הרמטכ"ל ליחידה מצטיינת מבין כל היחידות המבצעיות בצה"ל. יותר ויותר ארגונים גדולים מכירים היום בחשיבות השימור והערכים, המסורות, אתרים ודמויות משמעותיות מתולדות הארגון, ובעיניי ישנה חשיבות רבה לשימור המסורת והנחלת הערכים עליהם צמח והושתת הארגון. העבר הכרחי לקיום העתיד. ידע כל מפקד ולוחם בשקד כי הוא חוליה בשרשרת מפוארת של לוחמים שעשו, עושים ועוד יעשו למען המדינה ולמען ביטחונה. סוף ציטוט. שלמה היקר, האלבום סיירת שקד, ספר המחזורים, יהיה בכל בית על השולחן או בספרייה, כמו אגדה של פסח, והגדת לבנך. זאת הסיסמה, זה המסר של ותיקי סיירת שקד. נקודה. שלמה ולדמן, מחבר ספר האלבומים, מחבר אלבום המחזורים של סיירת שקד להגיע. תודה לכולכם שבאתם. איפה עמיחי שתיל? אתה יכול לבוא רגע? לאחר שנה וחצי עבודה אינטנסיבית על הספר, יגאל חנילביץ' אמר לי, תראה, מי שיכול לפתור לך איזה לקונה לגבי צוות זיקית, זה בן אדם בשם עמיחי שתיל. הגעתי אליו, לאחר מכן הבאתי לו טיוטה של הספר, קיבלתי אותה אחרי חודש, כולה הייתה עם אלפי הערות. הרמתי ידיים לשלושה חודשים, כי אי אפשר היה להתמודד מול ההבנה, ההערות, הבנות של עמיחי שתיל. עמיחי ליווה אותי שנתיים, הספר יושב בצורה הזאת בגלל איש האשכולות המדהים שעבד עבור כולנו. יום טוב. מיד כשקיבלתי את הספר הייתי חשיבותו. מיד כשקיבלתי את הטיוטות הראשונות משלמה הייתי הבנתי את החשיבות. כיוון שערכו בעצם, ערכו של הספר איננו בצד הדוקומנטרי, כמו בצד החווייתי, בהצגת רוח היחידה, בהצגת סיפורי היחידה, בהצגת האנשים. הצד ההיסטורי פה פחות חשוב כמו הצד באמת של הסיפורים האישיים של כל אחד. ישנו פתגם אנגלי שאומר, All soldiers never die, they only passed away. אז בואו נאמר, כל אחד ואחד מאיתנו תרם את שלו, אין שום סיבה שסתם נעלם מהשטח. והספר הזה נותן ביטוי לכל אחד ואחד מי ששרת אי פעם בשקד, וזה לא משנה אם היה לוחם, או היה איש מנהלה, או הייתה פקידה, או השם יודע מה, כולם קיבלו ביטוי בספר הזה, וזה ייחודו. תודה לשלמה, הוא עשה עבודה נפלאה, מלאכת קודש. תודה עמיחי. מאחוריי עמדו ארבעה אנשים נוספים, נימי ארקליס, שדחף 3.5 שנים, דני פרל, יהודה וידן, שכל הוותיקים עמדו אותו לכל טלפון שלו, ויוסי אלפמן, האגדי, הג'יפ, שלא הפסיק להעביר אליי נתונים ואינפורמציה. היום הבאתי לכם את הגביע, הבאתי לכם היום מתנה, ספר, אבל מעל הכל ריחפו 137 נופלי סיירת שקד. כל בן אדם פה, אפשר שקט בסוף? כל בן אדם פה
מכיר נופל אחד או ארבעה נופלים או 20 נופלים. והספר הזה מוקדש במיוחד להם. אני רוצה לקרוא את הרשימה של 137. אני לא חושב שאי פעם מישהו קרא אותם ברצף. אדיב טוויל, שלום אמרני, יהושע רייך, עמוס מנשה, יצחק מור, עמיקם סמרגון, רפי כץ, יצחק מסבוים, רני מרקס, נמרוד ריבלין, חיים נצר, מנצ'ורה, אורי וייסלר, גל חיים, אמרם אתקין, משה אכטריגר, גיל סלים אלי, דן אפשטיין, יוסף בירנבוים, רמי אפשטיין, משה בג'יו, משה גוטלף, ישראל אלפרין, גיל בושוויץ, חיים דוב שיפריס, מיכאל בן דור, רפאל רפי ברכות, דן גביש, יונתן גולדצווייג, אהרון גל, סעיד חדר, יהודה אופמן, יוסף איימן, גבריאל הראל, דוד הרציון, זאב זקוסקה, מרדכי חדש, ראובן תמיר, אריה כץ מישמיש, ישראל לוין, פלח מוחמד מזריב, זאב מילו, יעקב קונשטוק, ברנד מלמוד, חסן מוחמד סביחה, מוטי סגל, אליהו עודד, נדב עמית, צבי פישר, שרגה פרומרמן, אריה פרלמוטר, ארנון צור, אליעזר קנדלשטיין, צביקה רוזנצווייג, שמואל ריטבלט, סלמן חוסיין, שבידה, אביב שחורי, חוסיין שיבלי, סלים שיבלי, בצלאל שמחוני ואובן שפורן, קרמי אדלר, חנוך אהרון, רן חיים אליאב, חיים דור בייסקי, אליהו אמסטר, יהושע אתגר, עזרא בושרי, אליהו בן שטרית, יהודה בניה, בן יעקב, רני סידון, ניסים עודד, מנהל בן ישי, בן אישו, אלי סגי, רחמים בן שושן, אביגדור ברבש, גד כהנא, איציק סופר, יוחנן סנדובסקי, עומרי עצמון, אפרים קבלי, מרדכי קולטון, בן גולן, זלמן גלבוע, אליהו דגני, יעקב דימנסקי, יואב וספי, יחיאל זיביל, אביב כהן, אריה כץ, ישעיהו כץ, יצחק לניאדו, איתן ניר, יואב תורת, דניאל פייט, עוזי פיין, אמירם פרידמן, מאיר צולמן, דוב רדבינוביץ', יצחק רוזנשטרייך, גיורא שואם, שאול שלב, חנניה דרי, יואב אלפנד, רפי שטרן, ידיד שוחט, אבשלום שואן, ניר זהבי, גלעד גלובטר, אריה ורובל, יעקב יפה, רועי ירון, רן לורברט, איזידור לזרוביץ', ירון ספרה, עומר עטיה, יובל שלום, בנימין בנטק בצלאל, משה ברודצקי, אורי גייגר, יהודה דלויה, אהוד וינטר, לירון כהן, דוד כהן, צביקה פוגל, אברהם אבן פז, עומרי זכריה, שמעון גולדברג, רון ורדי, מאיר כהן, דניאל מושיץ, אהרון ניב, ישראל משולם, יחזקאל ספיר סטרץ', אהרון עבדי, ברוך שטרן, אילן שלום, יגאל רחובי, משה פרידמן, ארבעה נרצחו בפעולות איבה, אריה בן טובים, דוד גביש, יאיר הר סיני, אסנאים, שריה עופר. סיירת שקד. אמן. הם היו צריכים להיות פה היום. כל השמות האלה. חברים, אתם מוזמנים להישאר. רק שנייה אחת. בהזדמנות חגיגית זאת,
תראו, כל מפגש כזה הוא חג. ב-23 לאוגוסט, באשדוד, בפארק אשדוד, יהיה כנס סיירת שקד לדורותיה. הכנס הזה מאוד חשוב, אנחנו מעבירים גם בשקדניק וגם בסיירת שקד ראשי מחזורים, וגם בעמותת סיירת שקד, עושים מאמצים גדולים מאוד בשביל שזה יצליח. ההצלחה זה בעצם אתם. אתם, המשפחות שלכם, והכי חשוב, תביאו גם את הבנים ואת הבנות שלכם, ואולי גם את הנכדים. הם דור העתיד, הם אלה שימשיכו את דרכנו. שניפגש בכנס. יפה מאוד.